ערב טוב לכולם. אז כמו השם של ההרצאה, לחולל חיבור ללב, הלב שלי ממש מחולל עכשיו, אני ממש מתרגשת ושמחה על ההזדמנות הזאת. אז נתחיל מכמה מילים על הלב. במחקר של מכון הארטמאס בארצות הברית משנת 93, נמצאה השפעה של רגשות על ה-DNA. ה-DNA היה במבחנה שהנבדקים החזיקו ביד, וגם מבחנה שהייתה מרוחקת מהם 800 מטר בערך. רגשות של חמלה ואהבה יצרו התרחבות של סליל ה-DNA, ורגשות של תסכול וכעס יצרו התכווצות של סליל ה-DNA. למזלנו, בגוף שלנו ה-DNA לא צריך מבחנה, הוא בקשר ישיר עם הלב, דרך הדם ודרך הגוף כולו. אז מסתבר שהלב הוא לא רק משאבת דם, כמו שחשבנו הרבה שנים, אלא גם משפיע על תהליכי חיים חיוניים בתא, דרך ההשפעה על ה-DNA. והוא עושה את זה לפי סוג הרגש שאנחנו משדרים. ורגש זה בעצם אנרגיה. אנרגיה, אם נרצה להדגים לעצמנו, אז נחשוב מה קורה כשאנחנו מאוד מאוד כועסים, מה הגוף שלנו רוצה לעשות, איזה כוחות יש לנו, או לחילופין כשאנחנו מדוכאים, איזה כוחות יש לנו. וזה ידגים לנו למה הכוונה במילה אנרגיה. אז הלב שלנו יכול להשפיע על DNA בגוף לפי הרגש שהוא משדר. איך זה קשור למה שאנחנו מדברים פה? גם לנו קורה שאנחנו רוצים לחולל שינוי במה שהלב מרגיש, כי אנחנו רוצים להרגיש טוב, ואנחנו לא תמיד מרגישים טוב בלב. בטח ובטח בתקופה האחרונה, שקורים המון דברים שהם לא נעימים לנו כל כך, ומעוררים תחושות קשות. אז המסר כאן הוא לחולל את השינוי, תרתי משמע. מה זה לחולל? זה לגרום לו להתהוות, אבל גם לחולל אותו מבחינת מחול, תנועה. זאת אומרת שהדבר הוא בידינו, וגם ברגלינו, וגם בגופנו, בכל חלק שזז אצלנו. אם אנחנו כבר מחוללים, אז חשוב שנרקוד לא לפי החליל של מישהו אחר, כלומר, לא לפי הוראות של מישהו, או לפי מה שנראה למישהו יפה יותר או פחות, אלא פשוט לרקוד את עצמנו, את מה שאנחנו חשים, מה שיש לגוף להגיד, בלי לחשוב על התנועה, אלא פשוט לתת לה לצאת באופן לא מתוכנן. אם אנחנו באמת עושים את זה, ויותר מדקה, לאורך זמן, אז מתחילים להתחולל מספר תהליכים. קודם כל, אנחנו נותנים ביטוי למה שיש בלב. ואם נתנו ביטוי למה שיש בלב, אז קורה תהליך נוסף, כל מיני מקומות מקובצים בגוף, שהתכווצו או לאחרונה או במשך שנים, מתחילים להיפתח ולהשתחרר, ונוצרת זרימה של דם ואנרגיה למקומות האלה, מה שמביא להם ריפוי. יכול להיות שהפתיחה תהיה מהירה, יכול להיות שתהיה בשלבים, בהתאם לרמת הקיבוץ ולרמת ההרגל שלנו לחווץ. אבל היא תקרה. הדבר השלישי שיכול לקרות זה אם אנחנו מודעים לתנועה, אנחנו בעצם יכולים לשים לב לדפוסי התנועה שלנו. והדפוסים האלה יכולים להיות יעילים לנו או פחות, אז אנחנו מקבלים בחירה דרך המודעות, אם אנחנו רוצים להמשיך לבצע או לא את הדפוסים האלה. ברגע שאנחנו מחליטים לשנות את הדפוס, אנחנו יכולים להרגיש גם אחרת. כי בעצם זו דרך דו-סטרית. היה רגש שהכתיב דפוס מסוים, ואם בחרנו לשנות אותו, אנחנו מחוללים שינוי גם ברגש. הדבר האחרון, אחרי שעברנו את כל התהליכים הקודמים, גם קשור ללב שלנו, היקר והחמוד. לפי מסורות עתיקות, גם בקבלה שלנו, יש לנו גם גוף, גם נפש וגם נשמה, או עצמי גבוה. אז לפי המסורות האלה מסתבר, הנשמה שלנו מתחברת לגוף באזור של הלב. וזה התפקיד הנוסף שלנו, שלו, שלנו זה להתחבר, שלו זה המקום שאליו מתחברים, הוא מאפשר לנו חיבור לחלק הגבוה יותר של הקיום שלנו. גבוה לא במטראז', אלא גבוה בתדר, ברטט שלו. ואנחנו יכולים להרגיש את הדבר הזה אם אנחנו מתרגלים.
אז אחרי שביטאנו רגשות ואפשרנו טרנספורמציה של רגשות ושינינו דפוסים, הדרך לחיבור לנשמה היא אך טבעית. ויוצא שבאופן פרדוקסלי, החיבור דווקא לגוף, שהוא המעטפת, הקליפה, המלבוש של הנשמה, דווקא החיבור הזה הופך להיות דרך המלך לחיבור לנשמה שלנו. ועד כאן. עמדתי בזמן. תודה רבה לאוריה על ההרצאה המעניינת הזאת, על איך מחוללים את החיבור של הלב. אחד הדברים שאני לא זוכר אם הכרנו משם, אבל